נוחות גבוהה, גבוהה, נכון? ונוחות מוליכות נמוכה וכיב המלכים נמוך. אז אני כל הזמן מנטרת את המוליכות במים. עוד דברים שאני צריכה לנטר זה לחץ, נכון? וספיקה. סבבה? דבר נוסף שאמרנו שמשפיע לתהליך זה גם הטמפרטורה, אז יש לי פה טמפרטורה. עכשיו, כן, תמשיכי. זה הזרם של הרקז, נכון? שלך עם הרקז, נכון, ויש מה קורה לברז, זה מתפצל פה למטה. המכשיר הזה לא דיברנו עליו, זה מחליף חום. בסדר? מה שקורה, כאשר משאבת לחץ עובדת, בגלל שאני עובדת... זה בתור הצינור הקטן שיוצא מהאמצע, נכון? הצינור הקטן או הגדול? קטן. הצינור הקטן, הספיקה שלו קטנה יותר. וגם הוא מפלסטיק והוא מברזל. למה הוא מפלסטיק והוא מברזל? כי ברזל יותר לוקח לך. כי ברזל יכול לעמוד בלחץ. יפה, יפה. הברזל יכול לעמוד בלחץ האוסמוטי עכשיו של המים. שתחשבו שנכנסתי עם מים מרוכזים של, של, של ים, ואני יוצאת עם מים עם מוליכות גבוהה יותר. אנחנו נעשה את הדריף, את הנגדת המאבניים. עכשיו רק המערכת, רק המשאבת בוסטר עובדת. היא נותנת בעצם עכשיו מזרימה מים למשאבה. עדיין אין לנו רעש כי המשאבת לחץ היא גבוהה. לא עובדת. ברגע שהיא תתחיל לעבוד, היא תתחיל לרעש. בסדר? עכשיו היא מזרימה מים כדי שלא יכנס אוויר למערכת. ועכשיו, לאט לאט, המשאבת לחץ מתחילה לעבוד.